בפשטות. ראית אותו רק עכשיו? רובוטריקים 2 הוא אלוף מאוד, חוץ מהבחורות היפות. הקופסה עם קמרון דיאז היה אחד הגרועים ביותר שראיתי. ג'וני אינגליש. וואו, זה משהו רע, איך קוראים לו? נו. עדות. נער המים. המקור. מהיר ועצבני 5 וגל גדות שמה. כלב אנדלוסי נראה לי. נחשים על מטוסים. סרט שמלמדים בתולדות הקולנוע. אני אוהבת סרטים גרועים, אז ככה שזה לא... שוטרת אינטימית 2. משתוללות 4 ו-5 גם כן היה... במילה אחת, מביך. הכי גרוע, ארץ קשוחה של אחים כהן, אני שונא את הסרט הזה. כשאני רואה סרט שהוא משעמם ושאני לא אוהבת, אני שוכחת את השם שלו מיד.